בואו איתי ועם חברה שלי לגזור לי את השיער, בידיעה שאמא שלי לא יודעת את זה. די. טוב, משי. רגע, לא, זה המון! זה המון! משי, די, את לא עושה את זה עקום. לא, אני לא. רגע, תראי לי לפני שאתה גוזרת, די, משי! לא, תגזרי. אחותי, סתמי את הפה. לא, כוס... רגע. אוריה, את שונאת אותי? יופי, אז תעשי את זה. תגזרי עד לפה. זה בושה. אושר גזרה את השיער בגללי, ואת לא. נו! אין לי את כל היום, אוריה. רגע, תראי לי לפני שאת גוזרת. תגזרי עכשיו, אני לא צוחקת. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ו... אל תזוזי, אם זה עקום. זה רעש מספק. משי, אם גזרת לי חצי מהשיער... לא. היא מאשרת לך, זה מטומטמת. לא. די, משהו. בטלפון לא, אני לא. טלוויזיה? מוצרי חשמל לא, נכון? אבל את כן אוכלת. אני לא. אני אסור לי כבר, אני בגיל מצוות. מה שכן, כאילו, אני לא יכולה, אני רק אשתה מים, למה יש לי מלא סחרחורות. עד איפה היה צריך לגזור לי? רגע, תעצרי. תראי. תראו איזה נדיר עכשיו. איזה נדיר עשיתי לה? אני חייבת לעשות פריט בעתיד. באמת עשיתי זה? אוקיי, עכשיו יצא לי עוד. אוקיי, יאללה. אמן שתגזור לך עקום. לא. אמן, בעזרת השם. לא, זה יותר מדי. טוב, נו. טוב, אחות. אמא, משי. אוי, אני איתה אדומה. עכשיו צריך לאשר את זה, אוריה? מה? את גוזרת קצרות בכיתה ג' גזרתי לי את כל השיער, סתמי את הפה. אוקיי, מלא משי, די, משי. אוקיי. בואי נהיה צחלה רגע. זה? עולה תכסיס. עכשיו תעשי לי ככה, בא לי לראות מה? רגע. את לא גזרת לה. בטח שהיא גזרה לי, תראי. לא רואים. אומייגאד, אחי. וואי, איזה ברק יש לשיער. טוב, תודה שצפיתם. ביי. אבל לא באותו הזמן.